שלום חברים, אז מה ההיגיון שבן אדם בריא בנפשו, שטוב לו בחיים, מה ההיגיון שיכול להיות שתעבור לו במוח מחשבה שהוא רוצה להתאבד? כמובן שלא בהכרח שהוא חושב על זה כל היום, או לא בהכרח שהוא חושב על זה באופן אקטיבי, אבל איך יכול להיות בן אדם שטוב לו בחיים, הוא פתאום חושב על עצמו אולי להתאבד? אז בכל מקרה יש אנשים שטוב להם בחיים, שהחיים שלהם טובים, שטוב להם בחיים, שהם אוהבים את החיים, שהם רוצים את החיים, ועדיין עוברת להם כזאת מחשבה בראש, והשאלה היא מה ההיגיון בזה, למה עוברת המחשבה הזאת ומה ניתן לעשות עם זה. והתשובה היא כזאת, התשובה היא שבדרך כלל המחשבה שבן אדם חושב לעצמו אולי נתאבד, היא מבטאת את זה שבן אדם מדחיק בתוכו דברים רעים שמציקים לו ושהוא לא מטפל בהם. שימו לב, בן אדם רוצה להתאבד כאשר רע לו, אף אחד שטוב לו לא מתאבד, בן אדם לא זוכה בלוטו ומתאבד, בן אדם מתאבד כי הוא מפסיד את הכסף בבורסה, לא כי הוא זכה בלוטו. בן אדם, התאבדות היא תוצאה של מישהו שרע לו. כאשר בן אדם רע לו, אוטומטית עוברת לו סוג של מחשבה, אם מספיק רע לו, מאוד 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 רע לו, אז עוברת לו מחשבה, אני רוצה להתאבד. אף אחד לפני שהוא התאבד, הוא לא חשב לעצמו איזה חיים טובים. המחשבה האחרונה לפני שאתה מתאבד, זה נגיד איזה חיים רעים. וזה כמובן הנושא השיחה. אבל בגדול, הרצון להתאבד, או המחשבה להתאבדות, משקפת את זה שבן אדם יש משהו בחיים שמציק לו. עכשיו, מה קורה אם החיים שלך הם חיים טובים? והכל טוב לך בחיים, אבל יש משהו שמציק לך. משהו שעושה לך רע. אתה לא מטפל בו, הוא ממרר לך את החיים, ואתה לא מטפל בו, אתה מדחיק אותו. אז יכול להיות שזה יבוא לידי ביטוי במחשבה, בא לי להתאבד. למה שיבוא לך להתאבד? הכל טוב לך, נכון? אז המחשבה בא לי להתאבד היא סימפטום של רע לי. לפעמים אנחנו מזהים מחלה לפי הסימפטומים שלה, יש לך איזה משהו, ואז הרופא אומר, רגע, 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 בוא נבדוק שאין לך את זה. כי הרבה פעמים כשיש את זה, הסימפטום הוא זה. אז לפי הסימפטום אנחנו יכולים לזהות את המחלה, לפי הרצון להתאבד אנחנו יכולים לזהות את הסיבה. הרצון להתאבד הוא תוצאה של המחשבה רע לי. יש משהו שאני רוצה ולא קורה, משהו שמציק לי. ולכן, אם עוברת לך בראש מחשבה שאתה רוצה להתאבד, ואתה לא רוצה שהמחשבה הזאת תעבור לך בראש, אתה צריך לדעת שהמחשבה הזאת היא תוצאה של זה שרע לך מאיזה משהו. ומה שאתה צריך לעשות, זה לשאול את עצמך, אם החיים שלי היו מאוד מאוד רעים, האם זה היה הגיוני שהייתי רוצה להתאבד? כן. אוקיי. אבל החיים שלי מאוד מאוד טובים. למה אני רוצה להתאבד? מה רע בחיים שלי? איזה דברים רע לי בחיים שלי? אם החיים שלך רעים, זה הגיוני שאתה תחשוב על להתאבד. אם החיים שלך טובים, זה לא הגיוני שאתה תחשוב להתאבד. אז אם הם טובים ואתה חושב להתאבד, מסקנה, אולי הם לא כל כך טובים. נכון? אז בקיצור, מסקנה, שב, תחפש במה אתה חושב שהחיים שלך לא טובים, מה אתה מדחיק, אולי בתת מודע שלך דברים שמציקים לך לגבי החיים, תטפל בזה, ואז המחשבה שאתה רוצה להתאבד, המחשבה הזאת תיעלם מעצמה. באופן אוטומטי, כי אם אתה תיקח את הבעיות שלך, שיש לך בחיים, אתה תטפל בהם, ב-100% שהרצון להתאבד ייעלם, ב-100%. כי רצון להתאבד הוא תוצאה של רע לך. אם אתה תטפל בדברים שרע לך, אז הרצון להתאבד ייעלם. ותתאבדו על זה. שמה זה אומר? הכוונה, תמצאו את הדברים שרע, תטפלו בהם, ואז אפשר ליהנות מכל רגע בחיים. בהצלחה.